ונשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. טיפול חדש משפר מאוד את הסיכוי של ילדים החולים בסרטן הדם. על כך נשמע מפרופסור מרים בן הראש, אונקולוגית ילדים, מנהלת המערך להמטולוגיה אונקולוגית ילדים והשתלות מוח עצם בבית החולים לילדים על שם רות פופורט בבית החולים רמב״ם. שלום לך פרופסור בן הראש. סרטן הדם, אנחנו רגילים שסרטן זו מחלה שאנשים מבוגרים או מבוגרים מאוד. מה זה סרטן דם בילדים? סרטן דם בילדים זה קודם כל הסרטן השכיח בילדים. זה סרטן שמתפתח בתור המוח עצם, ששם יש בית חרושת של כדוריות לבנות, כדוריות אדומות ותעשיות. סרטן דם או לוקמיה זה סרטן שפוגע בכדוריות הלבנות ובתאים מאוד צעירים בדרך להבשלה. התאים האלה קוראים להם בלסטים. הם מתחבים, המערכת הגוף לא מכיר אותם. הם מונים את התפשטות בתור התחבות בתור המרצם של כדוריות אחרות, כמו הכדוריות האדומות ותעשיות, ונכנסות למחזור הדם. ואנחנו מגלים אותם בבדיקת דם ובבדיקת מוח עצם, ומזהים אותם כתאים של לוקמיה. אמרנו שהמוח העצם הוא זה שמייצר את הכדוריות האדומות, הלבנות והתעשיות, שהן אחראיות על קרישה. כן. יש סוגים שונים של סרטן דם, של לוקמיות בילדים? כן, כן. בילדים הלוקמיה השכיחה ביותר היא לוקמיה לימפואידית חריפה, שמהווה בערך 60-70% מכל הלוקמיות בילדים, ויותר נדיר, לוקמיה מיאלואידית חריפה. אנחנו מדברים פה על טיפול חדשני, בעיקר בלוקמיה לימפואידית חריפה, למרות שאנחנו מצליחים לרפא יותר מ-80% מילדים עם לוקמיה לימפואידית חריפה. עכשיו, לפני שנדבר על הטיפול, מה השכיחות בכלל של לוקמיה בילדים? כמה זה נדיר או לא נדיר? קודם כל, סרטן בילדים היא מחלה מאוד נדירה. אם לוקחים 100,000 ילדים, בתור 100,000 ילדים, בערך 16-17 ילדים יהיו חולי סרטן. ובכל הסרטנים של ילדים, לוקמיה לימפואידית חריפה היא בערך 20% מכל הסרטנים בילדים. אנחנו יודעים מה הסיבות, מה גורם לילד לפתח סרטן? אנחנו עדיין לא יודעים. הייתה הרבה מאומה עם זיהום אוויר, בעיקר במפרץ חיפה, אבל עדיין אנחנו לא יודעים מה סיבת סרטן בילדים. במקרים נדירים יותר מדברים על מחלה תורשתית, אבל לאו דווקא בלוקמיה. מהם הסימפטומים? איך הם יכולה לדעת שחס וחלילה לילד שלה יש סרטן? מה הסימנים שמייצגים את המחלה או את המחלות השונות? כי למעשה אנחנו לא מדברים על מחלה אחת. נכון. מכיוון שהפגיעה של הסרטן פוגע בתאים הלבנים, ותפקיד של התאים הלבנים להילחם נגד הזיהומים, זיהומים חיידקים או זיהומים וירוסים, הילדים יכולים לבוא עם חומים ויחידה במצב הכללי שלהם. בגלל גם שהתאים הממירים פוגעים בהתחבות של כדוריות האדומות, אז הילדים יכולים לבוא עם אנמיה, מספר כדוריות אדומות נמוך יותר, שמתבטא על ידי ילדים שובה חיוור, עייף ותשוש. וכשהתאים של הלוקמיה פוגעים גם בהתחבות של תעשיות שאחריות על כחישה, אז הילדים יכולים לבוא עם דימום באף או פתחיות, תאים כתומים על הגוף. כתמי שטפי דם על הקטנים. נכון, יש לנו פה את המפה באופן כללי, בואי תגידי לנו מה אנחנו כן, רואים. אנחנו רואים פה את התאי אב בדם למעלה, ובצד התאי אב בדם מתחלקים לתאים מילואידים או לתאים לימפואידים. זה סוג אחד של תא כמו תאי גזע במילים נכון, יותר פשוטות, שמתחלקים לסוגים שונים של תאים. של תאי גזע מילואידים ותאי גזע לימפואידים. כן. התאים גם לימפואידים וגם מילואידים מתבשלים לתאים צעירים יותר, כמו לימפובלסט או מיילובלסט, ולאחר מכן... כלומר, כאילו מבשילים וגדלים. נכון. ואחר כך מלימפובלסט יש הבשלה לתאים שונים, מלימפובלסט לתאי בי, לימפוציטים תאי בי, לימפוציטים תאי טי, או NK cell, ומהתאים המיילואידים, מיילובלסט לתאים, קוראים להם גרנולוציטים, בעיקר נוטרופילים, איזונפילים ובזופילים. המחלה שאנחנו מדברים כרגע עליה, שזה לוקמיה לימפואידית, פוגעת בלימפובלסט, שזה תא צעיר מהשורה הלימפואידית. התאים האלה מהווים אצל כל ילד שהוא לא חולה 5% מכל התאים שיש בתור המוח עצם, אבל כשהתא הופך להיות תא סרטני, כמו שאנחנו רואים פה, אז יש התחבות של התאים הצעירים, מה ש...
אנחנו קוראים בלסטים, הם מתחבים והגוף לא מכיר אותם בתור תא זר, ממשיכים להתחבות ומונעים את התפתחות של התאים הרגילים. כלומר, הגוף לא תוקף אותם. פה אנחנו רואים שזה מצב נורמלי שישנם בודדים, נכון. ופה הם ממשיכים להתרבות ולמעשה תופסים כמעט את כל, או לא יותר, תופסים אחוז גדול ממוח העצם. כן. לאחר מכן הם נכנסים למחזור הדם, ואנחנו יכולים בעצם לזהות אותם בבדיקת דם פשוטה של ספירת דם. ואנחנו רואים פה תמונה של לוקמיה לימפואידית, אתם רואים את התאים הגדולים האלה עם החץ בצהוב. ככה אנחנו מזהים במיקרוסקופ את התאים של לוקמיה בילדים. עכשיו, כלומר, בבדיקת דם פשוטה ניתן כבר לחשוד, בואי נגיד, לפחות שישנה מחלה גידולית. נכון, בספירת דם פשוטה אנחנו רואים את התאים שלא נראים תאים תקינים, וכדי להיות בטוחים ב-100% אנחנו עושים בדיקת מוח עצם, שואבים מוח עצם, מסתכלים במיקרוסקופ ושולחים את כל הבדיקת המוח עצם לבדיקות הרבה יותר מתוחכמות, מולקולריות, שמאפשרות לנו בלזהות איזה סוג של לוקמיה מדובר. עכשיו, בדרך כלל, כשילד בא עם חום, או כשילד בא עם, אני יודע, קצת דימום באף, הרופאים לא שולחים אותו ישר לבדיקת דם. זה בילדים, בעיקר בילדים קטנים, זה לא בדיקות רוטיניות, עושים אותם מדי פעם. אז מתי באמת צריכה להידלק נורא אדומה לרופא, ולהגיד רק רגע, הילד הזה סובל לעתים מאוד מאוד קרובות ממחלות, או הילד הזה סובל ממה כדי שיעשה לו בדיקת דם? דווקא לוקמיה בדרך כלל מגיע אצל ילד שהוא היה לגמרי בריא עד הופעת הלוקמיה. וגם לוקמיה מחלה מאוד שכיחה, אז רופא ילדים לא בדיוק רגיל לזהות לוקמיה אצל ילד שמגיע למרפאה שלו, אבל בדרך כלל הילדים הם עייפים, לפעמים יורדים במשקל, לא רוצים לשחק, נופלים. יש להם גם קושי בלהירדם, לפעמים יש כאבים, כשהמוח עצם תפוס על ידי תאים ממאירים, זה גורם לכאבים בעצמות. וראינו ילדים שהגיעו למיון, ילדים שהם נראים חולים, חברים, עם כאבים בכל הגוף. ואז אנחנו עושים ספירת דם וזהים את התאים הממאירים. איזה טיפול היה נהוג עד עכשיו? מה נותנים עד עכשיו? איזה כימותרפיה? כימותרפיה, דווקא הטיפול בלוקמיה הוא טיפול מאוד ישן. התרופה הכי מפורסמת, שזה מתוטרקסט, התגלה בשנות ה-50 על ידי סידני פרבר, שטיפל בחולים עם לוקמיה, והוא זיהה שמתוטרקסט יכול אחרי להכניס את הילדים להפוגה מלאה. ומאז התפתחו הרבה תרופות במחלת לוקמיה ובמחלות סרטן, שזה בעיקר תרופות שהמטרה היא להרוס את התאים הממאירים. קודם כל, להפסיק את התחלקות של התאים הממאירים ולהרוס אותם. התרופות האלה הן מאוד יעילות, אבל הן לא פוגעות רק ורק בתאים של הלוקמיה, אלא בתאים שמתחלקים מהר מאוד בגוף שלנו. גם בתאים שיש במחזור הדם, וגם תאים שיש במחלות מערכת העיכול. כתוצאה מהכימותרפיה, ילדים סובלים מתופעות לוואי מאוד קשות. שאנחנו מכירים, יחידה בתיאבון, בחילות, הקאות, נשירת שיער, חומים. ולכן, למרות ההצלחה המדהימה של כימותרפיה בלוקמיה בילדים, שאני שוב חוזרת על חרא, אנחנו מתחילים לרפא מעל ל-80%, אפילו 90% בילדים עם אקיוט לימפובלסטיק לוקמיה, הנטייה בעולם של אונקולוגים והחוקרים היא לחפש תרופות שפוגעות רק בתאים הממאירים, לא פוגעות בתאים הבריאים שיש בגוף שלנו. ויש עכשיו פריצת דרך, לא רק בלוקמיה, אבל גם בלוקמיה, בתרופות שהמנגנון הוא לגרום לכך שמערכת החיסונית של החולה יילחם נגד התא הממאיר, ולא תרופות שיתחילו להרוס את התאים האלה. אולי נחדד את זה. במקום הכימותרפיה הרגילה, שהורסת תאים, וכמובן מטבע הדברים היא הורסת תאים יותר צעירים או שמתחלקים יותר מהר, היא פוגעת יותר בתאים סרטניים, אבל גם בתאים בריאים. השיטות החדשות, או האימונותרפיה, מחזקת את מערכת החיסון לתקוף אך ורק את התאים החולים. זה בדיוק. יש בגוף שלנו מערכת חיסונית שהיא מאוד חזקה. יש לימפוציטים שקוראים להם לימפוציטים T, ציטוטוקסים, שהתפקיד שלהם זה לזהות גורם שמפריע בגוף ולהרוס אותו.
יכול להיות חיידק, יכול להיות זה וירוס, אבל יכול להיות גם תא סרטני. מסיבה לא ברורה, בתחילת הדרך, הגוף לא מזהה את התאים הממאירים, והלימפוציט עם T לא הורסים את התאים הממאירים, שזה התפקיד שלהם בגוף. אז עכשיו יש פיתוח של תרופות שמאפשרות את הלימפוציטים T לזהות את התאים הממאירים ולהרוס את התאים הסרטניים. יש תרופה אחת שקוראים לה בלינאטומומב או בייט, שהיא תרופה שמאפשרת לתא T להיקשר לתא של הסרטן ולהרוס אותו. המנגנון הוא מדהים, זה חלבון שיש לו שתי שרשרות, שרשרת אחת שמזהה את שנקשר לתאיה T הציטוטוקסי, ושרשרת שנייה שנקשר ל-19 שזה אנטיגן שנמצא על פני התא של הלוקמיה. הקשירה הזאת, התרופה שמקשרת, מחברת בין התא הסרטני לתא של מערכת החיסון, גורמת לכך שהתא T מופעל ומתעורר פתאום, הוא תוקף את התא הסרטני והוא הורס אותו. ואנחנו רואים פה בשיקופית תאי T, שהתפקיד שלהם להרוס את התא. אלה תאים של מערכת החיסון שאמורים להרוס את זה. ורואים את התא הגידול, והבית זה התרופה, הבלינאטומומב, שאנחנו נותנים, תרף נדבר, נותנים אותו, הוא פשוט מקשר את התאי T לתא הסרטני, והוא מפעיל את התאי T במטרה להרוס את התא הסרטני. הוא גם יכול לחבר תאים אחרים, כמו תאים חיידקיים או תאים ויראליים? לא. כלומר, זה לא אנטיביוטיקה, אבל הוא ספציפי לתאי גידול? הוא ספציפי, הוא נקשר רק לחלבון. לתא של הלוקמיה שיש לו אנטיגן CD19, שזה אופייני רק לתאי לימפואידית. כלומר, לתא סרטן ספציפי של הלוקמיה. בדיוק. כן. עכשיו, כן. אז איך נותנים אותה? נותנים אותה באינפוזיה, במשך חודש ימים, ב-continuous infusion. כל הזמן הילד מחובר לתרופה. כל הזמן זה 24 שעות. בלי הפסקות, 24 שעות. אנחנו מתחילים את הטיפול באשפוז בימים הראשונים, כדי לעקוב אחרי התופעות הלוואי של התרופה. התופעות הלוואי הן תופעות הלוואי כמו שפעת, כי בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו מעורכים את הגוף, את המערכת החיסונית של הילד. ואז הילד בעצם מגיב עם תופעה כמו שפעת, חומים, צמרמורות, כן. לפעמים כאבי ראש. כלומר, אתם מתחילים את טיפול מיד בבית החולים. כן. ואתם עוקבים אחרי הילד מספר ימים. כן. ואת אומרת שהתופעה של חום ושפעת ותחושה לא טובה היא תופעה נורמלית. היא תופעה נורמלית. שמעידה על השפעה טובה. נכון. Okay. הגוף בעצם מגיב להתקפה, כי בעצם יש התקפה על ידי התרופה הזאת לתאים של מחלה. אנחנו נותנים תרופות שמעכלות על כל התרופות לוואי, אקמול, תרופות יותר חזקות. וכשאנחנו רואים שהילד בעצם מסתדר ולא סובל, אז אנחנו משחררים אותו עם מכשיר, שהוא מחובר עליו, בתוך המכשיר יש את התרופה, הוא חוזר הביתה והוא ממשיך את הטיפול בבית. אז זאת אינפוזיה שהילד ממשיך אותה, מחוברת אליו, והיא כל הזמן מזרימה לו את התרופה. נכון. הטיפול... התופעות הלוואי שהזכרת אותם של חום וכאבים והרגשה שפעתית, חולפות אחרי מספר ימים או שבועות, או שנשארות כל משך האינפוזיה או כל משך מתן התרופה? הן בדרך כלל קורות בהתחלה. אוקיי. ואחר כך הגוף מתרגל, ואנחנו משחררים את הילד שהוא מרגיש מאוד טוב. כן. באחוזי ההצלחה של טיפולים האימונותרפיים שמחזקים מערכת החיסון נגד התאים הסרטניים? אנחנו עכשיו נותנים את הטיפול לילדים שיש להם לוקמיה חוזרת, לוקמיה שלא הגיבה לכימותרפיה. אנחנו לא נותנים כרגע את התרופה בהתחלה, כי יש לנו טיפול מאוד מוצלח. אז אנחנו כרגע מתחילים פרוטוקול בארץ שמאפשר לתת את התרופה כשהמחלה חוזרת, כדי להביא את הילד להפוגה מלאה, ללא סימני מחלה, ואחר כך לאפשר לו לעבור השתלת מוח עצם, שזה הטיפול שילדים צריכים לקבל כשהלוקמיה חוזרת. אז הבלינאטומומב רק יאפשר לילד להגיע למצב שבו
יש הכי פחות מחלה שאפשר, כדי שהוא יוכל לעבור השתלת מוח עצם. כל המרכזים בארץ יתחילו את הטיפול בימים הקרובים, אני מקווה. רק כדי לסגור את זה בצורה האופטימית, מה אחוזי הריפוי של ילדים מהגידולים האלה שאנחנו מדברים עליהם? כשהלוקמיה חוזרת, בעבר אחוזי ריפוי לא היו מאוד גבוהים. בזכות הבלין התומומה, אנחנו מקווים שנגיע הרבה מעבר ל-50%. תודה רבה. וזה גם העתיד, האימונותרפיה זה העתיד של הגידולים בכל הגידולים הסרטניים, לא רק בדם. תודה רבה לפרופסור בירם בן הראש. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, איך מאזנים את התפריט כאשר עובדים בשעות לא שגרתיות? וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו כבר חוזרים. התוכנית משודרת.